שלום וברכה לכולם, חודש טוב ומבורך, אנחנו נמצאים בחודש, ראש חודש ניסן, א' ניסן, בניסן יגאלו, בניסן עתידים יגאל, שהשם יזכה אותנו בעזרת השם, שהחודש הזה נזכה לגאולה השלמה, שיתגדל כבוד השם בעולם, שיבנה בית המקדש, שהקדוש ברוך הוא נחת רוח מהעולם, שכולם ידעו שאין מאוד מלבדו, ושלכל אחד ואחד מאיתנו, כל עם ישראל שיהיה בשורות טובות, וכל אחד ואחד מה שהוא צריך, בכל הברכות, עד בלי די, שפע עד בלי די, בריאות הנפש והגוף ושמחה אמיתית והכל. חברים, אנחנו השבוע פרשת ויקרא בפרק א', בפסוק ב', כתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. למה כתוב אדם ולא כתוב איש? אומרים חכמנו זכר ואחר, ככה מביאים חז"ל, מה זה כתוב אדם ולא איש? כדי להזכיר לנו את אדם הראשון. ככה כתוב. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. מה רואים מחז"ל? שהאדם, מה פירוש מזכיר פה את אדם הראשון? כמו שהאדם הראשון חטא, וזה היה בשוגג, והוא יכול להביא קורבן, אותו דבר אדם שחוטא בשוגג יכול להביא קורבן. זה התורה רוצה ללמד אותנו את זה. שאדם שחוטא וחטא בשוגג יכול להביא קורבן והתכפר לו. שרבנו האור החיים הקדוש, אבל אצל אדם הראשון ראינו, שברגע שהוא חטא, הוא הביא קורבן והתכפר לו החטא, אלא נגזר עליו, נכנס עליו מיטה, כתוב שאז נגזר עליו, הגיע מוות לעולם. גם הקדוש ברוך הוא לא סלח לו כמו באדם, היום בזמן תמידה שאדם חוטא בשוגג, ומביא קורבן, הקדוש ברוך הוא סולח לו. הרי גם אדם הראשון אמרנו היה שוגג, גם הוא היה שוגג, כמו שהאור החיים הקדוש הסביר פרשת בראשית, האישה הביאה לו לאכול, היא שאלה אותו, מה זה? אומר רבנו האור החיים הקדוש, אתה יודע מה ההבדל בין אדם הראשון וכל יהודי אחר? אדם הראשון, הוא היה נזר הבריאה. וכשהוא חטא, לא היה לו עדיין את היצר הרע בתוכו, כמו שיש לנו היום. אנחנו היום, אחרי חטא אדם הראשון, מתמודדים עם יצר הרע. ולכן, כשאדם חוטא פעם ראשונה, בפעמים הראשונות שהוא חוטא, פעם הוא חוטא, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה שוגג, למה אתה שוגג? בגלל שאדם יש לו את היצר הרע שלו, לא שמותר. הוא שוגג, יכול להביא קורבן, זה חפר לו. אבל אדם הראשון לא היה לו את חלק הרע שיש לנו היום אחרי חטא אדם הראשון. ולכן שהוא חטא נגזר עליו מיתה. מה שאין כן היום שאדם אחרי חטא אדם הראשון, אדם יש בו גם חלק רע, והחלק הרע הזה זה היצרים כל הזמן מושכים אותו לעשות עבירות או דברים אחרים. לכן אם הוא חוטא בשוגג, הקדוש ברוך הוא אומר, תביא קורבן וזה יתכפר לך. שם הזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן, שלכולנו חודש טוב ומבורך, יום טוב ומבורך.